שלום לכולם וברוכים הבאים. שמי עומר דורון, מנכ"ל חברת פשוט משכנתה, ואני רוצה לתת לכם עוד תוכן חינמי מתוך הפרויקט שנקרא סודות המשכנתה הרווחית שלך. בסרטון וידאו זה אציג איך להקטין את ההחזר החודשי למרות עליית ריבית הפריים. תחילה אזכור את השינויים בריבית הפריים בין השנים 2009 ל-2011. כפי שניתן לראות מהגרף, בשנת 2009 ריבית הפריים עמדה על 2%, ובמאי 2011 ריבית הפריים עלתה ב-2.75% ועומדת על 4.75%. השאלה המתבקשת, מה הבעייתיות בהלוואת הפריים? כפי שהצגתי בתכנים הקודמים, אם נטלתם הלוואה על בסיס פריים ל-20 שנה, אז על כל עלייה של אחוז בריבית הפריים, ההחזר החודשי גדל ב9%. זאת אומרת, בין 2009 שריבית הפריים עמדה על 2% ל-2011 שריבית הפריים עמדה על 4.75%, ההחזר החודשי גדל ב-27.7%. לעומת זאת, אם נטלתם הלוואה על בסיס פריים ל-25 שנה, על כל עלייה של אחוז בריבית הפריים, ההחזר החודשי גדל ב-11.3%. זאת אומרת, אם נטלתם הלוואה על בסיס פריים ל-25 שנה בשנת 2009, שריבית הפריים עמדה על 2%, היום ההחזר החודשי שלכם לאחר שריבית הפריים עלתה ב-2.75%, ההחזר החודשי גדל ב-34.3%. אני אציג בפניכם תמהיל הלוואה שנבנה על פי שיטת פשוט משכנתה. נלקחה הלוואה בסכום של 322,000 שקל, שמתוכה 100,000 שקל נלקחו בהלוואה על בסיס פריים, ועוד 222,000 שקל נלקחו במסלול של ריבית גבוהה צמודת מדד. כעבור 5 שנים של תשלום משכנתה, קרן ההלוואה קטנה מ-322,000 שקל ל-242,883 שקלים. כעבור 5 שנים, ריבית הפריים, כמו שראינו בדוגמה האחרונה, עלתה, ולכן ההחזר החודשי במסלול של ריבית הפריים כבר מכביד על נוטלי ההלוואה. אז מה עושים בשביל להקטין את ההחזר החודשי למרות שריבית הפריים עלתה? שימו לב שבדוגמה האחרונה שהצגתי, הלוואת הפריים, יתרת הקרן עומדת על 89,881 ש"ח, שנשאר עוד 20 שנה לשלם את המשכנתה במסלול זה. זאת אומרת, קרן התחלתית, שזה הקרן הנוכחית של היום, עומדת על 89,881 ש"ח, נשאר לשלם עוד 240 ש"ח משכנתה, והריבית השנתית עומדת על פריים מינוס 0.7. אם היום ריבית הפריים עומדת על 4.75 מינוס 0.7, זאת אומרת שריבית ההלוואה עומדת על 4.05. לכן ההחזר החודשי עומד היום על 547 ש"ח. שימו לב, ההחזר החודשי עומד היום על 547 ש"ח. איך אנחנו יכולים לגרום לכך שלמרות שריבית הפריים עלתה, ההחזר החודשי שלנו יקטן? פעולה מאוד פשוטה של בדיוק שעה עבודה. לוקחים את אותה הלוואה, שזה 89,881 ש"ח, ופורסים אותה מחדש במחזור פנימי בבנק ל-30 שנה. זאת אומרת, שימו לב שההחזר החודשי, כשההלוואה היא ל-240 חודשים, ההחזר החודשי עומד על 547 ש"ח, ואם אני פורס את הלוואת המשכנתה מחדש ל-30 שנה, שימו לב שההחזר החודשי קטן ל-431 ש"ח. זאת אומרת, הלוואת הפריים נכון להיום עומדת על 89,881 ש"ח, שנשאר לשלם עוד תקופה של 240 חודשים, זאת אומרת ההחזר החודשי עומד על 547 ש"ח. בשביל להקטין את ההחזר החודשי, פורסים את הלוואת הפריים מחדש על אותו סכום הלוואה של 89,881 ש"ח ל-30 שנה, כך שההחזר החודשי קטן מ-547 ל-431 ש"ח, סך הכל ההחזר החודשי קטן ב-27%. אתם יכולים לקחת את זה להלוואת המשכנתה שלכם, ולראות שההחזר החודשי יקטן כאשר תפרסו את הלוואת המשכנתה מחדש לתקופה. מתי כדאי להשתמש בשיטה הנ"ל?
כדאי להשתמש בכלי של פריסת הלוואת הפריים לתקופה מקסימלית מחדש, רק אם משלבים את זה עם הכלי שפיתחתי שנקרא תוכנית לניהול הלוואה, שהצגתי אותו בסרטוני הוידאו הקודמים. אני אזכור את הכלי הזה ממש בקצרה בסרטון וידאו זה. ברגע שמסיימים לשלם את ההלוואות הצמודות, בדוגמה שהצגתי, זה עוד 5 שנים מהיום, תסתיים להלוואות הצמודות. זאת אומרת, בחודש האחרון, ההחזר החודשי בהלוואה הצמודה יעמוד על 3,100 ש"ח. ברגע שכל חודש חסכתי את הסכום הזה, במשך שנה שלמה הצטברו לי 37,200 ש"ח. אני לוקח את ה-37,200 ש"ח ומקטין את הלוואת הפריים. עכשיו אני יכול לפרוס את הלוואת הפריים בכל יום ללא קנסות, כך שבפועל לאחר 2.5 מסיום ההלוואה הצמודה אני אסגור גם את הלוואת הפריים ואני אכסה את כל הלוואת המשכנתא בעוד 7.5 שנים מהיום, למרות שבמסמכי הבנק יופיע שהלוואת הפריים מסתיימת בעוד 30 שנה. ניתן את הלוואת הפריים לפרוע בכל יום ללא קנסות, ולכן ברגע שסיימתי לשלם את ההלוואות הצמודות, אני לוקח את הכסף שחסכתי שם ומקטין את הלוואת הפריים עד שאני מסיים את ההלוואה, כך שבפועל סיימתי את ההלוואה לפני הזמן שמופיע במסמכי הבנק. אני ממליץ לכל אחד ואחת מכם לפנות למוקד הטלפוני של הבנקים למשכנתאות ולהוציא את הדוח שנקרא דוח יתרות לסילוק. מופיעים פה מספרי הטלפון של הבנקים הגדולים. ניתן לקבל את הדוח יתרות לסילוק פעמיים בשנה ללא עלות, וניתן לקבל את זה דרך המוקדים הטלפונים בפקס או בדואר. הבנק מחויב לבצע לכם מחזור להלוואת המשכנתא. אני שב ומדגיש, הבנק מחויב לבצע לכם מחזור להלוואת המשכנתא, ואתם יכולים להעביר את המשכנתא שלכם מהבנק שלכם לבנק אחר.